כאשר רק אחד מההורים נמצא כשיר לגדל את ביתו. מבחינת שירותי הרווחה זו אולי עילה מספקת להוציא אותה מהבית. בית המשפט דווקא קבע אחרת, אבל ההחלטה הזאת עומדת להתהפך והאב יוצא למאבק. מורן שכניק מביאה את הסיפור. היא נולדה ב-11 ספטמבר. אחר כך באו לבית חולים, באו עובדות סוציאליות שניים. הילדה לא הולכת מפה, היא במצב חירום, ואני לא יכול להוציא אותה. זו הפעם השנייה בהיסטוריה בישראל שאחרי מקרה כזה שבו הרווחה כבר ממש אמורה לקחת תינוקת אחרי לידתה, היא נשארת בחזקת הוריה. והסיפור של יוד דווקא פשוט. בת זוגו ריש לוקה בעיכוב התפתחותי, ולכן הוחלט שהיא לא מסוגלת לגדל את התינוקת שלה בעצמה. אבל בסיפור הזה ריש כאמור לא לבדה. יש לה את יוד, אבא של התינוקת. לכן הרווחה ובית המשפט אני ביטוח לאומי 3.5 חודשים, לא קיבלתי שום דבר. יש לי 3 פעמים בשבוע ביקורים בית שלהם. הם באים גם בשבת, בבוקר, הם באות גם בערב חג. כל הזמן שואלים אותי את השאלות. כמה היא אוכלת, כמה היא שוקלת, כאילו כל הזמן. בסוף הם כולם אומרים, אתה צריך עזרה, אתה צריך משהו. אני אומר להם כן, טיטולים ומטרנה. ועדיין אני מחכה, טיטול אחת לא ראיתי מהם. הילדה כבר בת 3.5 חודשים והמשפחה בחובות. הביטוח הלאומי עדיין לא העביר את דמי הלידה. הסיבה, אין טופס לחופשת לידה של אב. יוד מספר שלמרות שהוא פונה שוב ושוב לרווחה בבקשה לסיוע, הוא מרגיש כאילו הרווחה רק מחכה שחופשת הלידה תסתיים כדי להוציא את התינוקת מחזקתו. אני לא יודע מה לעשות. אני צריך גם עזרה מהרווחה, לשים אותה במעון, או במטפלת שמשלמים, אני לא יודע כמה, איזה סכום, ואני באוויר בינתיים. כן, אני מפחד שיגמר את חופשת הלידה ויקחו אותה. מדובר פה בסוג של מלכודת, מהסיבה הפשוטה, כי אם הרווחה יושבת על הגדר וממתינה שחופשת הלידה תסתיים, האב לא יוכל לשוב לעבודה על מנת לפרנס את הבית, תהיה פה קריסה. כי אז אולי באמת יהיה מוצדק אם אין לי כסף לשכר דירה ואין לי כסף למטרנות ואין לי יכולת לכלכל את הבית, אז אולי באמת יש פה מצב מסכן לקטינה. אז לזה מחכה הרווחה. עכשיו שואל יוד את השאלה מה יקרה קודם. האם יקבל עזרה או ייאלץ לחזור שוב למאבק משפטי על ביתו. פשוט בושה, זה עובדות של מדינה וכאילו, למה אתם לא רוצים לעזור? לאן תבואו לפה בכלל? והתגובה, שירותי הרווחה מגיעים לבדוק את שלום הקטינה בבית האב בתאום ושלא בתאום. נשמח לסייע לאב במציאת מסגרת לקטינה. הנחנו אותו מה עליו לעשות, אך הוא לא עשה דבר. נעשה הכל להבטיח את שלומה וביטחונה של הקטינה, לשון התגובה.